תגיע, אתה תגלס אותה מחזור. לא, אז אני תסגר את מחור. סדר על האיחור. טוב, מה שאנחנו נעשה היום, אני גיא, לצרכי המסלמים למיניהם. אנחנו נעביר היום הרצאה קצרה. קצרה זה עזוב אותם לך. קצרה בסטנדרט גיא. שזה לא יהיה עד 9:30 בערב. בנושא של ניהול זיכרון, מה שאני הולך למקד עליו זה מנקודת ראות של תוכניתנים. כלומר, המטרה זה לדעת מה קורה מאחורה. יש כאן דברים, אני אזכיר כאן כל דברים שדי בטח מובנים אליו לכולם כאן, אבל פשוט צריך אותם כחומר רקע לדברים יותר מאוחרים. כשהמטרה לראות זה בעצם איך הניהול זיכרון הורג אותנו, אני הולך לדבר בעיקר על שפת C, תעניין חושב שבסי פסס זה בסופו של דבר זה אותו דבר. ותשכחו מכל השפות האחרות שיש להם memory management פנימי, כי זה כרגע לא מחוץ לסקופ. garbage collection. מי שרוצה לדבר על garbage collection, יוכל להעביר הרצאה בנפרד על זה. שמאלי. לחצי על שמאלי. אוקיי. אנחנו נותנים טיפה מוטיבציה. כמו כל הרצאה שאני אעשה את מרחבי הטכנון, חייב לסעיף מוטיבציה, אז נזים לא שם אחר, אבל לא מחלתי. כי לא היו הרצאות בטוב. נכון, נדבר אחרי זה קצת על נושאים של חומרה. יהיה כאן חשיפה קלה לדברים שהוזכרו בזמנו בכל הרצאות על דיון של memory management ועל כל דברים כאלה, אז אני לא אכנס שם לעומק, אני אניח שכולם יודעים מה קורה שם ואני רק אזכיר. נדבר אחרי זה על המערכת הפעלה, כמה פיצ'רים שהיא מוסיפה לנו מעבר למה שהחומרה נותנת לה, למעשה בשיתוף עם החומרה. ננסה לדבר גם על מנהלי זיכרון. ניתן דוגמה למנהל זיכרון אידיוטי. האמת, יש מערכות הפעלה של משתמשות דברים כאלה, מניח, במילה משנות ה-60, אבל זה פשוט רק לתת דוגמה לקונספט. זה חשוב להבין את הדברים האלה כדי שאז גם אפשר יותר בקלות להבין כל מיני בעיות שקשורות לבריחת זיכרון שקורות באפליקציות, ואז אפשר גם להבין יותר למה זה מתנהג דווקא ככה. למה מריחת זיכרון לפעמים גורמת לבעיות ולפעמים לא גורמת לבעיות? כל דברים מהסוג הזה. ובסוף נדבר על כמה דברים על שפת C. הניהול זיכרון בשפת C. יש כאן הנושא העליון בזה, אני חושב שהוא בכלל לא מופיע, אין שקף שלו, לדעתי. נדבר קצת על מה זה מחסנית, מה זה משנים לוקליים, מה זה בזן פוינטרים. שכזה עולה לא מופיע. יש לי תחושה שכשאחד את השפים האלה באמצע הלילה, זה נגרר ונגרר ונגרר, אז אני חושב שאיבדתי את הסנכרון בין התוכן לבין השקפים, אז אני אוסיף כמה דברים ב-NPM אם אני אחסה בשקפים, ואני אשתדל לעדכן לכם הרצאה. ובסוף אנחנו נסביר את ולגריינד, מי שלא שמע על ולגריינד, אז תשתמשו בוולגריינד. יבוא להרצאה אפס, תראו איך כתוב. בדיוק. אנחנו ננסה כאן, אני רק אסביר את זה בכמה מילים, כי בסוף הדבר זה ולגריינד זה תוכנה כל כך פשוטה להפעלה באופן עקרוני, אבל מה שמסובך איתה זה לא להפעיל אותה, אלא להבין מה היא אומרת לכם בעצם. וזה דבר שבעצם כל הרקע הזה אמור לאפשר לכם יותר בקלות להבין מה ולגריינד צועקת. זה באופן עקרוני. אחת מוטיבציה, כשבשפת תכנות יש פוינטרים, בעיקר שפות כמו C, C++, יש גם שפות דומות לזה, הרבה מאוד זמן מבוזבז על בעיות שקשורות לניהול זיכרון. גם בעיות שקשורות לנושא של מריחת זיכרון, גם נושא שקשור לנושא של דליפת זיכרון, שיש אנשים שמתעלמים ממנו עד שמריצים תוכנית שאמורה להיות באוויר במשך חודשים, ואז מגלים שאחרי 3 ימים היא דולפת 20 מגבייט זיכרון וירטואלי, ואחרי חודש היא פחות יותר קורסת, יחד עם כל המחשב. יש הרבה עניין שקשור לנושא של בזבוז של זיכרון בגלל הקצאות שימוש לא נכון במנהל זיכרון, ובזבוז של זמן CPU בגלל הקצאות ושחרורים רבים מדי. אחד הדברים שאנשים לא תמיד יודעים אליו זה שפעולה של הצעת זיכרון במערכת הפעלה המודרנית זה פעולה מאוד יקרה. מאוד יקרה זה אומר שאם אתם עושים הרבה מאוד הקצאות ושחרורים אתם תרגישו שתוכנית שלכם נעשית איטית. ויש תוכניות שצריכות לעבוד עם הרבה מאוד דאטה שהדבר הזה דופק אותה לגמרי. ואז הוא צריך לעשות כל מיני תרגילים לעקוף את המנגנון של הניהול זיכרון הג'נרי. דרניו בעצמך וכאלה. כל מיני דברים מהסוג הזה, שאתה יודע, בשפה, שוב, אני מדבר על C, אז המילה שאמרת לא מוסגרת, לא מוגדרת מבחינתי. אוקיי? אתה יכול לכתוב פונקציה שקוראים לה ניו. אני יכול לכתוב פונקציה שקוראים לה ניו, אני אקרא לה מי מלוק.
טוב, לא מים, לא חשוב. כדי להקטין את הזמן שאנחנו מבזבזים על השקעות האלה, צריך להבין, א', מה זה נגרם, שזה בדרך כל אחד יודע באופן עקרוני מה זה נגרם, קצת יותר לראות דוגמאות ספציפיות של איך זה מתנהג, כשהמטרה המרכזית היא להגיע למצב שבו, כשהתוכנית עפה לכם, ואתם יכולים על סמך קריאה בכלל של הסטאק ושל המשתנים שלכם להבין, יש מלחץ עקרון. כי הצעד הראשון להגיד, אוקיי, אני הולך עכשיו להחליט את טוואל גריינד, היא בכלל לחשוד שיש בעד זיכרון. אם התוכנית מתרסקת לכם, זה לא תמיד מלחץ עקרון, יכול להיות שיש לכם סתם איזשהו באג. יכול להיות שסתם כתבתם מערך בגודל 10 וניגשתם לתא 11, שזה שגיאה אינפנטית שרואים אותה מיד. אבל יכול להיות מצבים שבהם יש בעיות הרבה יותר מורכבות, ואחת הבעיות הכי גדולות שאני ראיתי, גם שאני התקלתי בהן בתור תוכניתן, זה שמתעצלים להפעיל את הכלי הזה כי אומרים, מה, יש בעיה של מלחץ עקרון? זה לא נראה כל כך מובן מאליו, ואז כל פעם מבזבזים זמן, מבזבזים יום, מבזבזים יומיים, אחרי אומרים, בואו נריץ ואל גריינד, 5 שניות, ואז היא נשארה, וואלה, אני שחררתי גם משהו ששחררתי כבר קודם, קודם זמן הסוג הזה. אז זה הרבה יותר עניין של, לא כך של ידע, כי ידע תיאורטי לכל אחד יכול ללמוד אותו תוך שעה, שעתיים. הבעיה היא זה להחליט, אוקיי, זה בעיה של מרחז עיקרון, זה לא. להחליט בעצם מתי לעצור. אז זה המוטיבציה. מילים אחרות, פשוט לחסוך זמן. כמו כל דבר תראה טוב בחיים. אוקיי, נדבר קצת על ארכיטקטורות של מכונות. במחשב סטנדרטי יש לנו זיכרון, יש פיזי, יש לנו קאש ויש לנו רגיסטרים. זיכרון הפיזי זה מקום גדול בדרך כלל, זה שהוא בדרך כלל, מבחינת לפחות ברמה שאני רואה במערכת הפעלה, זה רצף ליניארי של זיכרון, למרות שבחינת חומרה זה לא חייב להיות ככה. ואני יכול פשוט למפות אותו עם כתובת. כתובת 0, כתובת 1, כתובת 0 לא מוגדר. אתה מדבר כאן על זיכרון הווירטואלי? פיזי. פיזיקל ממורי. ואתה לדיסק אתה לא מתייחס אחד, אתה רק. דיסק? לא, אין דיסק, מפתי אין דיסק. אני מדבר על מקום שבו נשמר זיכרון, אוקיי? אתה לא רגע את העניין הזה. הזיכרון בחלקו ממופה לתוך הקש, בעצם יש לו מירור בתוך הקש, פשוט לזה ביצועים יותר טובים, וזה פשוט נועד לחסוך זמן. זה לא מגדיל את כמות הזיכרון. תוסיף עוד קש, כמות הרם שיש לכם נשארה אותו דבר. אוקיי? זה לא קש פלוס פיזיקל רם, אלא זה פשוט פיזיקל רם שחלקו ממופה לתוך הקש. זה רק מרביר ביצועים. לא יותר מזה. מה שכן, לפעמים יש כל מיני תוכנות שבהן עושים אופטימיזציות מיוחדות בהתאמה לקשר למכונה. למשל, בארכיטקטורות של אינטל, של IA32, שאני אזכיר אותה לכל אורך ההרצאה הזאת, כיוון שזה מבחינתי הרפרנס מודל שלי, אז הקש ליין שם הוא 32 בתים. ואז מה זה אומר? למשל, בקרן של לינוקס יש הרבה מאוד מקומות שבהם לוקחים סטרקצ'ר ועושים ריאורדר של התאים בתוכו, כך שב-32 בתים הראשונים ישבו הדברים שניגשים אליהם הכי הרבה. אוקיי? קש ליין? קש ליין, כשאתה קורא נתונים מהזיכרון לתוך הקש, זה קורא בקוונטו של 32 ביטים רצופים. אוקיי? אתה לא קורא בית בית, אתה קורא ב-32. ואז מה שקורה זה שאם יש לך סטרקצ'ר של נניח 64 בתים, אז הוא יתפוס לך שתי שורות, ואתה יכול להגיד, אוקיי, רוב הזמן משתמשים בכלל רק בשלושה שדות מתוכו, בוא נשים אותם בהתחלה. ואז זה נמצא יותר יעיל של הקש. אין איזושהי משמעות מבחינת ניצול זיכרון יותר מוצלח, אבל זה נמצא יותר יעיל של הקש, ולכן התוכנית עובדת יותר מהר. אתם תראו שבקרנה של לינוקס יש הרבה מאוד משחקים כאלה בכל סטרקצ'ר. מצד שני, אם אתה משחק ומזיז את השדות בתוך הסטרקצ'ר, אתה עלול לפגוע לעצמך בתמונת לאחור. בקרנה של לינוקס, א', זה לא מעניין אותם. ב', תזכור שמדובר בסטרקצ'רים פנימיים שלא נחשפים החוצה. אם אתה כותב דרייבר, נכון, זה משפיע ואז זה עושה צרות, אבל הצורה שעובדה עם בלינוקס אומרת, ביצועים יותר חשובים מתאימות אחרות. לדרייבר, לבינארי לדרייבר. זהו, כי סורס קומפטיביליטי שומרים ויותר בעדיפות. סורס קומפטיביליטי שומרים, כן. אבל גם סורס קומפטיביליטי לא תמיד שומרים. מוסיפים לך פונקציה, משנים פונקציה, אין להם שום בעיה, אמרו, אם יש לנו בעיה סקיוריטי, וזה דורש לשנות מבנה של פרמטר של פונקציה, אנחנו נשנה את זה. סקיוריטי כן, אבל שביצועים לא יש לנו... ביצועים לא, ביצועים עושים הרבה שטויות אחרות. כשביצועים יכתבו קוד שהוא סופר דוקרי, העיקר שהוא יעבוד מהר. וגם לא יכתבו בתור עוד למה זה ככה. רק יכתבו שזה היה אחרי הרבה מאוד עבודה, הגעתי את ההוצאה הזאת, אל תיגעו בזה. אז מי שלא יודע מה זה, אז לא משתדל לדעת מה זה. והרכיב זיכרון האחרון, עם הכי מעט קיבולת, זה הרגיסטרים, שנמצאים ממש בתוך ה-CPU, הם עובדים הכי מהר מבחינת גישת לתאי זיכרון של ה-CPU. אבל יש הם מאוד מעטים, ולכן משמשים רק לתוצאות ביניים של חישובים, לבצע את החישובים
הנקודתיים וכן הלאה. יש ארכיטקטורות יותר מה... יש ארכיטקטורות ריסק שיכולות להגיע לסדר גודל של 100-200 רגיסטרים, אבל אתה לא תגיע למצב שיש לך, כמו קש למשל, שיש לך עשרות אלפי או מאות אלפי רגיסטרים. בקיצור זה כמות קטנה, לצורך העניין, זה כמות קטנה ומוגבלת וצריך להיות מודע לזה. למשל, אם אתה משתמש ב-C, באופשן של הרגיסטר, ואתה אומר לו שיש לך פונקציה עם 20 משתנים ואתה רוצה לשים את כולם ברגיסטרים, הוא לא דווקא יהיה לו רגיסטרים פנימיים משלו. אוקיי? על פאורפיס, זה לא נניח שיהיה. אנחנו מדברים על ה-32 כרגע, לצורך העניין. אוקיי? איך אתה יכול להגיד... אני יכול לקרוא את זה לפאורפיס, אז איך אתה יכול לשים 1,000 רגיסטרים, נו? רגע, איך הקומפיילר של C קובע מה יותר חשוב לשים ברגיסטרים? זאת אומרת, אתה יכול להגיד לו, זה הכי חשוב לשים ברגיסטרים, יש לך עוד רגיסטרים, תשים את זה ברגיסטרים? לא, לא, לא. אתה לא יכול להגיד לו. לא יכול להגיד לו, זה רק את המילה... בוא נאמר שהיום בדרך כלל אתה לא משתמש בזה, אתה אומר אופטימייזר כבר עשית העבודה. זהו, האופטימייזר בדרך כלל יודע לבה. בדרך כלל יותר טוב ממך בקטע. למרות שהקומפיילר המודרני כן עדיין מתייחס שאתה כותב לו רגיסטר, הוא כן משתדל. הוא מכיר את המילה. מה הוא עושה? אין לי מושג בזה. אני מניח שהוא משתמש בזה, אני לא נמצא שם סתם. אבל בדרך כלל אומרים, החומרה כבר עשית העבודה. עכשיו, אגב, הסיבה שנלקחתי את הרגיסטרים זה בגלל שהרגיסטרים יש לך בהמשך תפקיד בנושא של מערכות זיכרון בצורה שונה מאשר הזיכרון או הקש. למשל, אין לנו מריחות רגיסטרים, המושג לא מוגדר. אם ניגשנו את הרגיסטרים, אנחנו ניגשנו אותו רגיסטר. וזה משפיע על הצורה שבה מריחות זיכרון נראות, אנחנו נראה את זה יותר מוכן. זיכרון וירטואלי, בעיקרון כדי לאפשר לכל פרוסס להגיע ליותר זיכרון מאשר כמה שיש רם, או לכל הפרוסים ביחד להגיע ליותר זיכרון מאשר יש רם בכלל במכונה, משמשים בזיכרון וירטואלי, שזה אומר שאנחנו בעצם ממפים את הזיכרון באופן דינמי לפעמים לרם, ולפעמים זה משהו שנמצא בכלל בדיסק. אם הפרוסס יש לו זיכרון שלא נמצא בשימוש, אבל רוצים אותו חוץ לדיסק, אנחנו נדבר על זה טיפה יותר מאוחר. ברוב הארכיטקטורה שיש להם זיכרון וירטואלי, אז יש גם memory protection, שמאפשר לנו בעצם לתת תחום וירטואלי נפרד לכל פרוסס. אוקיי? עקרונית, זיכרון וירטואלי לא חייב להגיד שלכל פרוסס יש תחום מרחב כתובות שונה. היינו יכולים להגיד מרחב וירטואלי עם מכונה, אבל כל הפרוסס נמצאים באותו מרחב. אז בדרך כלל מדובר במצב שגם לכל פרוסס יש מרחב כתובות שונה משלו. ואז זה אומר שאם זיכרון אחד עשה משהו דפוק בטווח הזיכרון הווירטואלי שלו, זה איזה שהוא משפיע על פרוסים אחרים, כיוון שהם לא רואים את זה. נדבר עליהם. באופן עקרוני, כשיש לך פרוטקשן, אתה לא רואה את זה. מה שאומרת memory זה משהו שעוקף את הפרוטקשן, ומכאן זה העניין הזה. בעיקרון, מאחר שכל הפרוסים עדיין משתמשים באותו רם קטן ונמוך בכמה שיש לכם, אז המערכת הפעלה צריכה בעצם לעשות תהליך של ג'אגלינג, אוקיי? שרגע הוא עושה זיכרון והוא נוזים ומהיר את הדף לפני שהוא ייפול, רגע הוא עכשיו עושה זיכרון והוא נוזיף לו וכן הלאה. ולדבר הזה... אין לי מספיק זיכרון, בוא נעשה לו קיל. זה היום, כן. אגב, זה דבר מאוד מאוד לא קונסרבטיבי לעשות קיל במצבים כאלה. בדרך כלל הגישה בעבר הייתה אומרת אין זיכרון להוציא לנו שנכלל על הזיכרון ושהאפליקציה תחליט מה היא עושה. הקטע של להכניס את ה-out of memory killer הזה לתוך הקרנל, לי זה נראה נורא לא קונסרבטיבי. באופן מפתיע, אגב, זה נראה שכאילו זה אפילו עובד. בהתחלה זה היה עובד לא נכון, והיום תמיד בואו את הפרוסים הלא נכונים. זה דיזיין יוניקסי ותיק מאוד, הדבר הזה. Out of memory killer? לא יודע אם האימפלמנטציה הספציפית... לא, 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 אני מדבר על זה ש... מה כל מיני שאני מכיר? אם אתה מבקש לעשות זיכרון שאין לך, אתה פשוט מקבל נעל ואתה... כן, בסדר. אני קרא לי שהפלתי את המערכת ובתוכות עשיתי unmount the soft partition שלי. זה... קלת במושג ביוניקסים קלאסיים שנקרא... בסדר זה סוואפ, חלק קוראים לזה וירטואל סוואפ, לא משנה השם, מה שהם עושים בעצם, הם עושים אוברקומינג על ממורי, על הלוקציה, ואז אתה לא מקבל נעל, ואז אתה מגיע בדיוק לאותו מצב, והוא עוד לך פרוססים. מה? וזה... צריך לבדוק את העניין. אני מכיר את זה גם, זה כאן, גם באיריש, גם ב-HIUX, ולדעתי גם בסולאריס. אני צריך לבדוק את זה, אני למדתי הסולאריס ואני לא זוכר אם הייתה לי מצב הזה או לא. זה מקרנל 2-4. באמת? כן. זה לינוס. אבל... אני אומר עוד פעם. אנחנו עוד לא לינוס. שזיין הזה הוא ותיק מאוד בלינוס. אוקיי, טוב. משתיים וארבע, אין לי מה לבדוק אם קיבלתי... זה הפתעה. אין לי מה לבדוק משתיים וארבע ואיך קיבלתי... לא, לא, אתה רוצה לבדוק את זה אם אתה רוצה לעשות ניקיון כמו שצריך וכן הלאה, כמובן שלפעמים אתה צריך לצורך הניקיון או זיכרון. כל הקטע הזה של לבדוק אם המלוק יחזיר לך נעל או לא, הוא מאוד מאוד... מה עושים שם?
יש בעיה, כי כל פעולה שתבצע שם, אם יש לנו עושה זיכרון, היא גם כן תיקשר. לא, אפשר לעשות פרינטף מסודר, נגיד, נכשל לי הזיכרון יוצא. מתוך הנחה שפרינטף לא מחצה זיכרון. זה שאלה טובה. נגיד. אבל כאילו, אז מה... מחצה זיכרון? הוא צריך להמיר את הסטאק. לא, השאלה גם כמה זיכרון הוא לוקח. לא, השאלה אם הוא מחצה זיכרון או שיהיה את הכל על הסטאק, אני לא יודע. אני חושב שהוא מוצא. אם הוא מוצא זיכרון, אז אני לא ניפול. אם יש לו זיכרון, אז גם הסטאק זה לא בדיוק מקום שאתה רוצה... לא, זה אין מה לא. יש את ה-U-R, יש את ה-U-R, יש את ה-U-R, יש את ה-U-R, תקצה בהתחלה כמה קצת זיכרון, תפנה, ואז תפנה ותפגיס לעשות הניקוי. מתוך הנחה שפרוסס אחר לא יתפוס לך את הזיכרון, אבל זה כבר עניין אחר. לא, רגע, יש את זה פונקציה ששם הלוקה לסטאק, נכון לזה. הלוקה בדיוק. כן. אז הלוקה לא נכשל על פי התיעוד שלו. אלא אם כן הסטאק שלך נגמר. הסטאק הוא לא פלום, הוא מקצה לו עוד כתובות, כאילו, הוא מקצה דפים. גם כן צורך זיכרון, ממש תפלא. כן, אבל אז בשביל זה נגיד צריך את הדבר שעורג תהליכים, כי אם תהליך הוא מבקש עוד דפי סטאק. זה לא סטאק מוגר עם היולים. מה הקרן עושה באמת אם תהליך מבקש עוד דפים לסטק נגיד ואין אותו? כשאתה מעריך את הפרוסס, אני לא רואה הסטאק מוגדר בגודל פיקסט. פיקסט? הסטאק עצמו. מה שהפייג'ים עוד לא ממופים, ואז הוא ינסה למפות את הפייג'ים תוך כדי ריפאיה. אם לא יהיו לו פייג'ים למפות, אז שאלה טובה מה הוא יעשה. אבל העובדה היא שתוכניות מתרסקות כאשר יש לך יותר מדי כניסה לתוך הסטאק. לא, מתרסקות על סק-V באופן ברור מלא. לא, הנקודה שזה... לא, אני יודע, יש את ה-U-Limit, יש את ה-Limit... שאלה בזיכרון של ממתה מוקפים וממופה או לא מוקפים. זה שייך ל-Limitים? זה ה-Limit... אחד ה-Limitים זה לגבי הגודל של הסטאק של פרופסור. אז אם אתה עושה אותו Unlimited, נגיד... גם אין דבר כזה Unlimited, אתה יודע, במציאות. Unlimited זה פשוט אומר, ה-Limit הכי גבוה שאנחנו יכולים. משהו כזה. אם אתה מוצא לו 20 ג'יגה סטק, אז הזיכרון שלך לא... ייקח לך יותר זמן עד שהתוכנית שלך ברקורסיה אינסופית שלה תמלא את כל הסטק הזה ותמרח את הזיכרון. אבל אני לא תמלא את הסטק, כי קודם כל תגמור את כל הזיכרון הפיזי וכל הסוואפ ספייס שלך. ואת כל הזיכרון וירטואלי גם כן. זהו, זה מה שאני אומר. בסדר, אוקיי. בכל מקרה, הסטק דיפולט בדרך כלל די קטן. אני לא זוכר בדיוק את הגודל שלו, אבל אני חושב שבדרך כלל... ורגע, מה הלוקה עושה כשהוא מנסה לעובר את הסטק? תראי, יש מה שאני זוכר, היה איזשהו ויכוח על זה ואיזשהו בלינק סייל או משהו כזה, והלוקה לא מחזיר שום שגיעה בכלל הזה. רגע, מה קורה כשאתה עובר את הסטק עקרונית? אם אתה יש לך סטק אוברפלו, איך זה... זה סגמנטיישן ואוליישן בפועל, אני לא בדקתי טכנית איך זה... סגמנטיישן ואוליישן. אתה לא יכול לעשות את זה אחת. מה שומע? אם נהרוג את אלון, אז כן. מינוס 9. תשלח לי סיגנל 11. אוקיי. באופן עקרוני, כדי לבצע את הג'אגלינג של הזיכרון בין כל הפרוסים בצורה יעילה, משתמשים בדרך כלל איזשהו אלגוריתם, כמו למשל אלה הביור, שהמטרה היא פשוט להגיד, אוקיי, הדף האחרון שהשתמשו בו, הקטע הזיכרון האחרון שבו מישהו ישתמש בכלל, אנחנו נעיף אותו על דיסק ונשחרר אותו לטובת מישהו שעכשיו רוצה זיכרון נוסף. זה לפחות השאיפה שיש באלגוריתם מהסוג הזה. כמובן שלעשות NRU מאוד מלא, זה מאוד בעייתי, כי זה אלגוריתם לשמור ליסט של כל הפייג'ים, ואז עושים כל מיני הנחות בעניין הזה. כמו למשל לא לממש NRU, או כמו למשל לממש NRU רק עם כמה ביטים ואיזושהי צורה מוזרה. בלינוקס לא עושים NRU מלא, ובעבר בכלל לא עשו NRU בכלל. זה בלתי אפשרי לעשות NRU מלא לגמרי. אפשר לעשות, תביא עוד רם, נעשה NRU מלא. כן, חצי מהרם זה יהיה רק... רק מלאים, כן. אבל ה-SPU. כן, זה יהיה משהו ב-SPU. אוקיי. מערכת ההפעלה באופן עקרוני שאומרת לכל פרוסס טבלה, שאם אנחנו עכשיו יורדים לארכיטקטורה של אינטל 32 ביט, אז כל דבר אחר, תגידו לי, זה לא נכון במילים אחרים, לא מעניין אותי. רגע. תעשו לעצמכם את ההשלכה שלה. טבלה שבה ממופים בעצם התחום סיגמנטי בזיכרון הווירטואלי לדפים של זיכרון פיזי או לדברים אחרים. בדרך כלל, למשל בארכיטקטורה של אינטל 32, בדרך כלל משתמשים בדפים של 4 קילו בייט. אפשר לעשות את זה יותר קטן, אבל פשוט אז היה לא יעיל. אז אפשר לעשות את זה יותר גדול, אבל אז זה יכול להביא לבזבוז זיכרון. כי אם הפרוסס רוצה עוד שני בתים, תנו לבייט מלא, נגמרו לפיידי. אז צריך לעשות איזושהי אופטימיזציה ביניהם. כלומר, זה מה שה-CPU תומך. כאשר פרוסס מנסה לעשות זיכרון... זה יותר כמו אין-סטופ. אני יודע, שוב, הייתה הרצאה שאומרת לעניין הזה, בוא לא נכנס לעניין הזה, אני רוצה מודל אבסטרקטי פשוט, לא מעניין אותי שהמימוש הפנימי הוא מתוסבך בצורה מכבידה. בסדר? אני מעניין אותי כאן רק הדברים שרלוונטיים להבנה שלי.
נושא של הצעת זיכרון ושיפור זיכרון. אוקיי? באופן עקרוני, כשפרוסס מבקש להקצות זיכרון, זאת אומרת, הפעלה מוצאת איזשהו פייג' פנוי ברם, וממפה אותו לתוך סיגמנט ב-Virtual Memory, ונותנת לו בעצם לעבוד עם אותו, עם אותו סיגמנט, בתור הזיכרון שהקצתה עבורו. אם צריך יותר זיכרון וירטואלי מכמה שיש, אז כמובן מחפשים פייג' שהשתמשו בו לפי האלגוריתם שאמרנו שיש מקודם, ואומרים לפרוסס שם חביבי, אתה תמתין קצת, מורידים את התוכן שלו לתוך הדיסק, לתוך ה-Swap Space, הפעולה הזאת נקרא Page Out, ומשחררים אותו, אותו Page בזיכרון עבור הפרוסס החדש שביקשת ההקצאה. כשהפרוסס הקודם יבקש ולגש לזיכרון, כשהפרוסס הקודם יבקש ולגש לזיכרון, אז יעשו בשבילו שחרור, נגיד רגע, הפייג' שלו נמצא עכשיו בדיסק, בוא נמצא פייג' אחר פנוי, ניתן את הפייג' מהדיסק, זה פעולה של Page In, וניתן לו לעבוד איתו, כאילו לא קרה כלום. אוקיי? אז כל העסק הזה שקוף מבחינת תוכנה, משהו לא שקוף זה מבחינת ביצועים. זה דבר מאוד חשוב. זה אומר שאם אתם עושים הרבה מאוד הקצאות שגורמות להקצאות של זיכרון וירטואלי, זה יהיה לא מאוד מאוד יעיל. אנחנו נדבר יותר מאוחר על המרו מנג'ר, אנחנו נראה איך הדברים האלה משתלבים ביחד. עכשיו, אנחנו נשתמש בדיסק גם אם אתה, גם אם, אפילו אם לא עברת את הזיכרון הפיזי שלך. עזוב, זה עניין של אופטימיזציה של מערכת הפעלה, היא עושה סוואפינג פייג' אאוט מכל מיני שבא לה, כיוון שהוא מקצה גם זיכרון לא רק לאפליקציות. כרגע זה לא בתחום העניין שלנו. כמו שראינו, חלק גדול מהזיכרון הווירטואלי של פרוסס הוא בכלל לא מפה לשום מקום. כמו שאנחנו לא, כשהפרוסס עולה לא מפה לנו ישר טבלה של 4 ג'יגבייט זיכרון. הטבלה היא תהיה ענקית וזה ייקח המון זמן לבצע את המיפוי הזה. אז מתחילים בטבלה נורא צנועה. וכשהוא מבקש את מוסיפים לו. עכשיו מה שקורה זה שאם הוא ניגש לזיכרון שהוא לא ביקש אותו, המערכת הפעלה, עקרונית הייתה יכולה להגיד בוא נעשה הלוקיישן on the fly. אבל ההנחה של מי שתכננו אותה את יוניקס זה שדבר כזה מעיד על באג בתוכנית. איזה ניסוחית מגשת לזיכרון שבכלל לא ביקשה לגשת אליו. אוקיי? זה גם לא יעיל, כי באגים כאלה יגרמו סתם לבזבוז משאבים. אבל מה שמערכת הפעלה עשה במקום זה, היא שולחת לפרוסס סיגנל שנקרא בשם סגווי. אוקיי? זה מה שמערכת הפעלה עושה בסיטואציה הזאת. אוקיי? והפרוסס אגב יכול לתפוס את הסיגנל כמובן ולהתעלם ממנו, יכול לעשות אותו כל מיני דברים אחרים. אבל באופן נורמלי, אם הגעתי למצב כזה, סימן שעשיתי משהו לא בסדר, אז לא ברור מה מצב הזיכרון שלכם, אם הוא תקין, אם שאר הזיכרון שלכם, או שמרחתם אותו בכלל לגמרי, ואז כל דבר שאתם תעשו עלול לדפוק אתכם עוד יותר. הדבר בדרך כלל היחיד הנורמלי לעשות מצב כזה, זה להתקפל ככה, להגיד סליחה, טוב, בסדר, אני יורד, וללכת לדבק את האפליקציה לראות מה לא בסדר שם. אפשר באופן עקרוני להגיד, אני תופס סגמנט 9 ב-Relation, ואני פשוט מתעלם מזה, ואז אני תוכל להמשיך לרוץ ונראה מה קורה. אוקיי? זה יכול להיות תרגיל מעניין. הוא נעשה על Windows לצערנו, הוא סימן תקוצי משהו בשם קראשגארד שעושה את זה. אוקיי. זה מה שהקראשגארד עושה. טוב, מצב לא מאוד נעים. עכשיו, עוד סיטואציה שבה אנחנו יכולים לקבל סגמנט 9 ב-Relation, זה בניסיון לגשת לאזורי זיכרון שהוגדרו כבלתי חוקיים לזיכרון וירטואלי. למשל, Page 0. מה נוכל להיות ב-Page 0? קודם כל, null שווה ל-0. כמה שאומרים, null לא יכול להיות ל-0, null שווה ל-0. וכל ארכיטקטורה שפויה שתתקלו בה, בכלל, ספציפית באינטל, 32 ביט. לא בריא לכתוב מנחה כזאת. אני לא אמרתי מנחה כזאת, אני עכשיו אומר לך, שוב, המטרה של ההצעה הזאת זה משהו מעשי. התיאוריה לא אומרת אותי. אם אני מגלה שיש משהו שהוא תיאורטית יכול להיות ככה, לא טוב ההפך, כשאני בא לדבק תוכניות, לפחות זה המצב. כשאני בא לדבק, אני צריך לדעת מה קורה באמת. אני יודע בדיוק על איזה תיאוריה. תבדיל בין המצב שבו אתה כותב תוכנית, ואז אסור לעשות הנחות, לבין המצב שבו אתה מדבק אותן, ואז אתה חייב לדעת בדיוק מה קורה באמת. אוקיי? ובו זמני קצת מהנחה שלא יודע מה קורה. לא. כשאתה מדבק, אני מדבר על דיבאגים, לא יודע מה התוכנה שלך השתוללה פה. זה ברור, זה מובן מאליו. אבל מה שאני אומר זה שכשאתה בא לדבר לך, אתה מבין מה קורה באמת. אתה לא יכול להגיד, זה אבסטרקטי, זה נעל, זה כל טוב ויפה. אוקיי? עכשיו, לצורך העניין, נאחר שלפעמים גם בעיות שהפודר לא בדיוק נעל, אלא הוא קרוב ל-0, זה נניח... בפרט שלנו זה פיין והוא לא נמצא בביינרי כבר. אפשר לדבר אותו. המילה נעל. כן.
אז בפרט. אה, פיילד דה פיילד, נכון. בסדר. הוא פיילד אאוט. בכל מקרה, אז אמרו, יש גם כל מיני לפעמים מריחות שזה לא בדיוק אפס, זה קרוב לאפס, אבל זה עדיין פרוטו ולידי, אז בואו, כל פרק אפס אי אפשר להגיע אליו, לא מרופא. כל גישה לפרק אפס, פרק בדשן ואודשן. זה מאוד מאוד יעיל, כל מה שיש לכם בעיה עם מעל פוינטר, ישר לכם אתם קורסת, אתם יכולים לראות בדיוק מה הייתה הבעיה שם, ונסות לתקן אותה. עכשיו, ההנדלר הדיפולטי עבור סיבסט וי, מה שהוא עושה הוא מדפיס הודעה סגמנטיישן ולדיישן בסוגריים קור דאמפ, פעם זה היה מקף קור דאמפ, לא הספקתי לתקן את זה, ובדרך כלל מה שהוא עושה, אם לא נאמר לו אחרת, בקונפיגורציה של השל, אז הוא יזרוק לכם קור פייל, שזה בעצם עותק של כל ה-virtual memory של הפרוסס לתוך פייל. ואז אפשר לדבר כזה בעזרת GDB, שם של הבינרי ושם של הקור פייל, הקור פייל יקראו לו קור, או שהיום יקראו לו קור נקודה והפייל של הפרוסס שלכם, הקור פייל נזרק בוורקינג דירקטורי של הפרוסס, אז אם הפרוסס שלכם עשה CD ל-etc, אז שם יהיה הקור פייל, אם יש לכם בכלל פרמישן לכתוב שם. זאת אגב אחת הסיבות שכדאי שהפרוסס שלכם תמיד יהיה בוורקינג דירקטורי שאתם יכולים לכתוב בתוכו. כדי שכשאתם עוד נדבג את הדברים שם, שבאמת יהיו קור פייל, אחרת אין קור פייל. ודיבאגינג. אני מדבר על דיבאגינג, מצד שני, משיקולי אבטחה, אתה לא רוצה... אני מדבר על דיבאגינג. שוב פעם, תעשה לי טובה, כל הדברים האחרים תמחוק אותם בזה, בסדר? למה אני אמרתי סקיורטי? יש לי באג בתוכנית, אני רוצה לתקן אותו, אוקיי? כשאני כותב את התוכנית שלי, אז אני רוצה שהוורקינג דירקטורי יהיה וורקינג דירקטורי שבו יכול להיווצר קור פייל. אוקיי? אתה רוצה סקיורטי? תיצור דירקטורי משלך, אל תשים לי בדירקטורי שאני במערכת, בסדר? כל מערכת שאני כותב, כל פרוסס, יש לו וורקינג דירקטורי משלו, דירקטורי חדש שאני ייצרתי, כדי שיווצרו שם קור פייל, ואז אני אוכל לתת את המערכת. כיוון שכל תוכנית נמצאת בדיבאגינג כל החיים שלה. מה לעשות? ריליז, אתה יודע, זה מושג מאוד יפה, אבל תכף זה פשוט אומר שכמות הבאגים יהיה לרמה נסבלת, לא יותר מזה. לא, שהנגזרת של הפרוטוקול יגיע לאיזה שינוי. לא, הנגזרת היא לא אמורה להיות קשורה לזה. אף אחד לא עובד על הנגזרת של כמות הבאגים. לא אכפת הפיצ'ר. כמובן שיכול להיות מצב שבשל שלכם מוגדר לא ליצור קור פייל. מוצר מוגדר שהגודל של הקור פייל מוגבל ל-0. תשימו לב לדבר הזה. בבאש, U-Limit מינוס A יראה לכם את כל הלימיטים, אחד מהם והגודל של הקור פייל. ב-C של ו-TC של זה לימיט מינוס A, ותסתכלו מה הלימיטים שלכם לפני שאתם מתחילים לדבר, כדי לראות שהתוכנית שלכם אכן תיצור קור פייל. אגב, נקודה חשובה, קור פייל יכול להיות ברוח. אוקיי? יש מצבים שבהם, בגלל שהסימנטיישן הזה של בעצם מלימיט הזה שהזיכרון שלכם ברוח, יכול להיות שגם הקור פייל מרוח לגמרי. יכול להיות שהמחסנית, באחד הדברים שאתם יכולים לראות בקור פייל, זה בין השאר את המחסנית. אתם יכולים דיבאגר ועושים וויר, איפה נפלתי? אל תאמינו לסטאק שם. אוקיי? תנסו בהתחלה להנחה שהסטאק נכון ותדברו לפיו, אבל תזכרו, יכול להיות שהסטאק שאתם תראו שם, הוא בכלל מרוח לגמרי ואין לו שום קשר של המציאות. אגב, סימן טוב לדברים האלה, כשאתם רואים שפונקציה אחת בסטאק קרה לפונקציה אחרת, ובקוד שלכם הפונקציה הזאת בכלל קורית באותו מקום לפונקציה אחרת לחלוטין. זה סימן, או שהקוד שלכם לא מקומפייל כמו שצריך, או שיש לכם מריחה רצינית של הסטאק. אוקיי? והרבה פעמים לא עושים איזה דבר הזה, מתחילים לדבר כדי שם עולים למעלה בסטאק, רואים מהפונקציה העליונה, חכו שנייה, תסתכלו על כל הסטאק שלכם, תראו שכל השרשרת היא נראית הגיונית בכלל, הרבה פעמים הבעיה היא בכלל לא נמצאת למעלה, היא נמצאת במקום יותר נמוך, אוקיי? גם אם אין לכם דיבאג אינפורמיישן, עדיין אתם יכולים לראות שמה... אפשר לראות פרוגרם קאונטר, אפשר לראות פרוגרם קאונטר, אפשר גם לראות כל מיני כתובות של פונקציות, אתם יכולים לראות שהכתובת בכלל לא הגיונית, משהו שם, כנראה שניגשתם לפונקציה דרך פוינטר מרוח, כל דברים מהסוג הזה. זה לגבי סיג בי. יכול להיות גם סיג בס. פה, תעשו לי דבר, תעשו לי פה במילים, אני לא בדק עכשיו בצורה מעודכנת. באופן עקרוני, ארכיטקטורות חומרה יכולות להגביל אתכם מכל מיני שיקולים, לגשת לכל מיני מבני נתונים בכתובות שהן aligned. למשל, להגיד, long חייב להיות aligned לכתובת שמתחלקת ב-4. אוקיי? כדי שלא יצטרכו לגשת ל-long הזה בזיכרון בשתי גישות זיכרון נפרדות. מה שקורה זה שאם אתם מנסים לגשת למשתנה כזה בכתובת שהיא לא aligned, אז אתם תקבלו bus signal, אוקיי? ולא סג וי. חשוב לדעת את ההבדל כאן כדי לדעת איך להתנהג עם bus ולהתנהג עם סג וי. bus זה לא מריחת זיכרון בהכרח. זה יכול להיות גם מריחת זיכרון. יש לכם פוינטר שמורח לכתובת איזוגית, אתם שימו לכתוב משהו שחייב להיות short שהוא היה נלך לבית זוגי, אז זה נובע מריחת זיכרון, אבל זה יהיה סג בס.
אבל הרבה פעמים סיגבס נובע מזה שניגשתם לפודיום בצורה לא נכונה. לא דווקא מריחת זיכרון. אוקיי? וגם זה בדרך כלל שופך core file, ושוב, אותם דברים שחלים על סט V, חלים על בס מהבחינה הזאת. עכשיו, על דיס בסר או במקום סימנטיישן ורנדיישן. כמה מילים על זיכרון read-only? זיכרון, חלק מהזיכרון הווירטואלי של הפרוסס, הפרוסס אף פעם לא צריך לשנות אותו. דוגמה טובה זה ה-executable של הפרוסס. אלא אם כן, אתה תופס את זה. אני מדבר על אקסקיוט נורמליים במצב שהם read-only. אתה מדבר על ה... כן, גם מצלמים פשוט. אתה בטוח שאקסקיוטיבל הוא read-only? האקסקיוטיבל נטען לזיכרון לדפים שהם read-only. אני מדבר על אקסקיוטיבל. יש באינטל... איזה מודון אתה? יש לנו כאן בוגד. הוא לא נטען, הוא אמת, לא? גיא. עזוב כרגע את הצורה בספציפית שבה אני נטען, תכלס הוא נטען, זה אוכל מאוד. לא מועתק רק ברגע שאתה נגש, לא? בסדר. אמת. לא משנה, אבל לדפים רידוני. מה שפשוט זה שדפים רידוני. ומה שקורה זה ש... אתה בטוח שביוניקס, ב-IA32 יש אקסקיוטיבל רידוני? בלינוקס, הדפים שלו בזיכרון הם רידוני. אוקיי? כשאנשים מנסים לעשות ברנדם קוד חדש, הם מסיימים אותו על הסטאק. שהוא לא read-only. אוקיי, שהוא read-write ו-executable. אוקיי? אתה לא יכול לשנות את הדפים עצמם. גם כל מיני עניינים שקשורים ל-relocation, מה שהוזכר כאן לפני כמה הרצאות, אז זה נעשה, גם אותי זה מאוד יטריד הקטע הזה, עד שהתברר שפשוט חלק מהדברים שהתוכנית נמצאים בדפים נפרדים, שהם בכלל דאטה, וזה לא executable, ולכן זה נמצא בזיכרון שהוא read-write. בסדר? אבל הקוד עצמו, דפים של read-only. עכשיו, אם תנסה לגשת למקום הזה בזיכרון ולכתוב לשם, תקבל שם segmentation violation, אם אני לא טועה. כן, תקבל segmentation violation. עכשיו, הדפים של... לא רק ה-executable עצמו הוא read-only, אלא למשל, דוגמה, הגדרנו משתנה גלובלי שהוא const. אוקיי? יש לנו string. עשינו משתנה, נניח, char כוכבית s שווה, פתח מרכאות, יש לו string סתום מרכאות. הסטרינג הזה תופס זיכרון. אוקיי? הסטרינג הזה לא נמצא רק בקוד המקומפל, הוא נמצא ממש בתוך הזיכרון. עכשיו, בדרך כלל הקומפיילר, מה שיעשה, הוא יאסוף את כל המשתנים הקונסטנטיים האלה, והוא ישים אותם בדפים שהם read-only. הם שיקולים של יעילות. כי דפים שהם read-only יותר קל לעשות את page out. לא צריך בכלל להעתיק אותם לדיסק. אפשר לטעון אותם מתוך הקוד של האפליקציה. עכשיו, מה שקורה זה ש... זה יכול להסביר למה לפעמים יש אנשים ש... אתם עושים תוכנית, אתם משתמשים שם ב-const pointers, ויש מקום, קיבלתי בתוך פונקציה const pointer, אבל אתם צריכים לעשות שם פרסינג של הסטרינג הזה. אתם אומרים, בואו נשמש ב-str-talk למשל, פונקציה נפלאה str-talk. פונקציה str-talk זה פונקציה שמה שהיא עושה, היא מוצאת את הקרקטר שאמרתם לך, היא מחליפה אותו בנל, בתוך הסטרינג. עכשיו, יש אנשים שמתעצלים להעתיק את הסטרינג הצידה, כי אומרים, אולי זה קשה, ואני לא רוצה לבדוק שגיאות, לא רוצה לבזבז זיכרון. טוב, בואו נעשה ל-const pointer הזה, נעשה לו cast ל-non-const pointer, לצ'אר כוכבית רגיל. ואז תפעיל עליו str-talk, ש-str-talk יכתוב בתוכו. הבעיה עם הגישה הזאת היא שמה שיקרה זה שברגע שתעשו לה סטרינג, כשהפרמטר שקיבלתי הוא באמת קונסט, הוא באמת נמצא בזיכרון שהוא read-only, הפעולה הזאת תיכשל את הקבילות של segmentation violation. דבר אחד, למה לעשות str-talk על סטרינג שאתה כתבת אותו בקונסטנציה בספר שלך? אתה קיבלת סטרינג ואתה רוצה לעשות פארזינג, לפרק אותו לחלקים. אם קיבלת אותו אז הוא לא קונסט, אז הוא... לא, קיבלת קונסט של הכוכבית. פרמטר של פונקציה שלך, שפרמטר שלך יותר קונט של הטובית, ואתה רוצה לעשות את זה פרסינג. אבל str-talk פונקציה נפלאה, היא עושה לי מלא דברים, אפשר למצוא של סטרינגים, כל דבר יפה. אז מה שאני אומר זה, לפעמים אנשים מתפתים לעשות את הקאס הזה, קוראים לו מייקי, אני משנה אותו ואחרי זה אני אשאר ומחזיר אותו בחזרה. ככה אני בעבר חשבתי. נכון, str-talk שם נעל, אבל אני אשמור קודם כל את הקאסטר המקורי, ואז אני אחזיר אותו אחרי זה בחזרה, והכל טוב יפה, וכשהחזרו מהפונקציה לא קרה לקונסט הזה שום דבר, הוא באמת נשאר אותו דבר. כשמה שקורה שאם הקונסט הזה נמצא בזיכרון שהוא read-only ולפעמים זה המצב, אז אני תוכנית שלי... אתה לא יכול לשאול אם הזיכרון הזה read-only? אין שום דרך שאני מכיר ב-API של C, של יוניקס, של יוניקס בכלל, לשאול אם זיכרון מסוים הוא read-only או לא. יכול להיות security consideration. כן. קראת הזרת GDB, נתקעתי בה דבר די ביזרי. ב-GDB, אם מנסים לכתוב לזיכרון read-only, הוא אומר cannot access memory והכל טוב יפה, ולכן יש GDB write, שאומר תדרוס את ה-read-only ותכתוב כמו שאתה רוצה. והתוצאה של זה, אם אתם משתמשים בזה וקוצבים ל-read-only,
למשל, תוך אקסקיוטיבל, אז יעדכן את האקסקיוטיבל על הדיסק. על הדיסק. נשים עליו לקטע. זה בגלל שהזיכרון באמת ממופה לשם ולא הועתק. זהו, זה בגלל האמת, זה אומר שכאילו הוא עושה אין-פרוטקט, משנה את ה... הוא עושה אין-פרוטקט לשנות את הפרוטקט ומחזיר אחר כך חזרה, כי הוא מרמה. לא, אם אתה אומר לו במיוחד תרמי, אז הוא מרמה, אמרת לו, נו, מה אתה רוצה, הוא מאמין לך. אבל יש כאן נקודה מעניינת, GDB או דיבאגרים עובדים עם B2S. איך הם עושים עם פרוטקט? זה נקודה, אוקיי, זה לא, נעזוב את זה עכשיו כי זה לא תחום של האתר, אבל איך פרוסס של GDB משנה את האין-פרוטקט של פרוסס אחר? הוא מפעיל את הפונקציה, אין-פרוטקט בפרוסס של השני. הרי אתה יודע שאתה דרך דיבאגר... אני יכול לקרוא בפרוטקט. בדיוק. אז דיבאגר מפעיל את הפונקציה בפרוסס השני ולכן אין לך בעיה. אגב, מה שדיברנו מקודם על אמאפ, אז סתם אני אזכיר את זה כקוריוז, כשאתה עושה אמאפ של פייל לזיכרון, הגודל של הפייל היה נניח מגבייט, אז זה מומפה לך מגבייט של זיכרון. תנסה לגודל שיש לתא המגבייט ואחד, זה גודל של ואודיישן. ואם מישהו מגדיל את הפייל תוך... אני חושב שבאמאפ אתה אמר, הוא כבר בחר את הגודל, אני לא חושב שהגדל של הפייל תשנה את המאפינג בזיכרון, אבל לא בדקתי את זה. אני שנפלתי על הדבר הזה... אם אתה כותב על הפייל בזמן שעשית לו אמפ, תקרא אותו מהזיכרון, מיד זה ישתנה, נכון? אם אתה שינית את הפייל, זה מיד משנה את הזיכרון, אם הוא אמפ. עקרונית אמור לשנות את הזיכרון מיד. ובפייל עשית לו זמן כביזי, עקרונית, כיוון שתסתכל ב-API, אתה תראה שאתה יכול להגיד לו לעשות פלאש לשינוי, לא לעשות פלאש לשינוי, זה... פשוט איך התעסקתי עם זה עכשיו, עם איזה לופ דיווייס... זה לא חייב להשתנות מיידית. אני מאונט... סיפרת לי כולנו. כן, אתה שמעת? אוקיי, אז הזכרתי זיכרון רידוני, הזהרתי אתכם מכתיבה לקונס פוינטרס. בקיצור ילדים, אל תעשו קאסט מלנקונס לקונס, אלא אם כן אתם יודעים, עכשיו מקונס ללנקונס, אלא אם כן אתם יודעים באופן מפורש שזה חייב להיות זיכרון שהוא קצת דינמית, הוא בזיכרון שהוא ריד רייט, וממש אין לכם שום ברירה, ואם אתם לא עושים את זה, אתם צריכים לכתוב את כל הזמן מההתחלה. אוקיי? ויש מצבים כאלה, זה לא שזה לא קורה. לצערי, קונס זה מושג שברגע שאתם נכנסים לשם, אתם לא עושים את זה. הוספתם קונס בפונקציה אחת שלכם, אתם צריכים עכשיו להוסיף קונס לכל אורך התוכנית שלכם בצורה עקבית לחלוטין, וזה לא תמיד כזה פשוט. אוקיי. רק כדי להדגים את זה, אז אני בדקתי בבית, אוקיי? הקוד הבא, הפונקציה הראשונה, תתרסק בשורה שמסומנת במספר אחד. מה שאתם רואים כאן, שמתי שם קונס צ'אט רובית S שווה ל-Hello World, אוקיי? Okay? עשיתי קאסט של S לצ'אט כוכבית כדי שאני אוכל לשנות את התוכן שלו באופן זמני, ואז עשיתי לשנות את התוכן שלו, ומה שקורה שעכשיו כאן יש התרסקות, כי הסטרינג הזה הוקצה בזיכרון שהוא רידוני. אוקיי? זה לפחות בדקתי את זה עם Red Hat 7.3 וה-GCC 2.96 משהו שמגיע יחד איתו. כמו לקומפיילר לא חייב לשים את זיכרון שהוא רידוני, זה הבחירה של הקומפיילר. אז זה דבר שיכול לשנות אתכם בין קומפיילרים, אני חושב שבפועל אם תראו ש-GCC מחזיק אתה שומע? התוכנית השנייה דולפת זיכרון. ברור, ברור. תעזבו כרגע את זיכרון. ואז תעצור אתכם שנים עם פונקציה. מה שקורה כאן, אני התחלתי את המשתנה הפעם בעזרת STR דופ של Hello World, והפעם, מאחר שזה STR דופ, אז STR דופ בעצם מקצה זיכרון עם מלוק, ולכן הזיכרון הזה הוא בזיכרון שהוא read-write, ואז אם אני עושה את הקאס וכותב את החוק, אין לי התרסקות. אוקיי? כלומר... לא אפשר לרמות ולא תופסים אותך. בדיוק. אז אני אעשה אותך בשני... עכשיו, זה חשוב הדבר הזה כבר ש... תזכרו, אתם מרמים, לפעמים זה עובד לכם. אתם יודעים. עד שיום לך זה לא. באנסי זה אעשה אותך בשני מקרה לפעמים. בסדר, זה לא אנסי, לא אכפת. GCC, גם באנסי זה אסור... אין קונסטים באנסי. זה לא מעניין, כי צריך לזכור... ב-99 יש קונסטים. אבל באנסי הבסיסי אין. אבל אנחנו כבר ב-99, גם לא אומרים, איפה אתה חי? אנחנו משנת 2003. אין להם, אין שום משתנה, עשיתי שם את זה. מותר? זה לא מעניין כי ה-STL למשל עושה כל הזמן קונסט קאסטים קדימה ואחור, כל קונטיינר עושה בעצם קונסט קדימה והחוץ. הוא עושה קאסט... אבל אולי הוא לא מרמם, רק מרמם מבחינת הטייפים ולא כותב עליהם. יכול מאוד סביר. כי אחרת היה עצוב מאוד. בוודאי. אני עושה לא משנה שזה מה שהוא עושה. אגב, זה נותן לך דוגמה למצב שבו גם קוד ג'נרי חייב לעשות דברים בכלכים באופן מיוחד. יוניקס תומך בשיתוף של זיכרון בין פרוססים. בדרך כלל זיכרון read-only, למשל זה שהשתמשו בו כ-Eton Executables או Eton Shared Libraries, אז זה אוטומטית shared בין הפרוססים, על ידי מערכת הפעלה. אוקיי? לא כל זה read-only, אבל read-only בהקשרים האלה.
האקסקיוטיב בשינן הזיכרון, אשר דייב בשינן הזיכרון, כן הלאה, לא הדאטה שלהם. אם יש, כתבתם אפליקציה שיש לה גם דאטה שהוא read-write, הוא כמובן לא יישב בפרוססים, כי אתם ממש לא רוצים שהרצחה של הפרוסס הזה תגרום לשינוי בנתונים של העבודה השנייה שלו. למשל, כל דבר שאתה עושה, אתה לא רוצה שזה יקרה, קיצור. אפשר לעשות גם שיר דמון שהוא read-write, אגב, גם רידוני על ידי שימוש ב-API של הקצת זיכרון שהוא shared memory, בעזרת הפונקציה, שירות פונקציית השמדס הנפלאה שנקרא בשם שמט. שם גט כל זה. שם גט לשמט. כן. יש לך שם גט לקבל פייג' ושמט לעשות הטאץ' לזיכרון. ואם אתה רוצה שיהיה אפשר לכתוב עליו, אם אתה רוצה שהוא רידוני פורק עושה את זה בשביל... נעשה את זה גם. מה הקשר בין פורק לרידוני? שרד ממו, לא, כי כשאתה עושה פורק לפרוסס, הדפים הם... שרד ממו נשאר אותו דבר, נשאר שרד... לא, אבל הדפים של שני הפרוססים משתמשים באותו זיכרון. לא. לא, זה לא מה שקורה. מה שקורה בפורק זה שיש לך שימוש בפיצ'ר שנקרא בשם פרה. פרה. אתה מכיר את מושג פרה? קאונט? קופי און רייט. כן, זה קופי און רייט. אוקיי, זה מה שעושה, אבל אחד הפרוסס מפחותו זה פייג'ים נפרדים לחלוטין. זה שבאופן זמני זה אותו פייג' אחרי פורק, ואז כשמנסים לכתוב לשם, אז משאפלים את הפייג', זה כבר... הזיכרון הוא באמת נמצא פיזית רק פעם אחת. מסכים איתך. עד שאתה כותב את החוק. עד שאתה כותב, זה אומר שאם אתה לא כותב, אתה צריך לשים לב, כי זו פעולה שכתיבה לזיכרון שאפילו מוקצה אחרי פורק, מקצה עוד זיכרון פיזית על נכון, נכון. אבל מצד שני, כשאתה עושה את פורק מתוכנית, אתה כבר עושה מתוכנית הנחה, זהו, זה פרוסס חדש, ובואו נתייחס לב כאילו זה פרוסס אמיתי, לצורך העניין. אם אתה, אני לא בטוח שלהשתמש בפיצ'ר הזה שאין העתקה שם, אז... אני אגיד עוד דבר שיכול למלא זיכרון בלי מלוק. נכון, נכון. איך אתה אוכל זיכרון בלי מלוק, וזה צריך משהו שהוריד פרוססים, כי... אגב, הפורק בעצמו הוא עדיין תופס זיכרון בשביל הפייג'טייג'. אחרי שפורק הצליח כבר, אז בעיה. נכון, אוקיי. שוב, כל כתיבה לזיכרון, כל גישה לזיכרון, אבל לעצות זיכרון. אם אותו זיכרון עדיין לא היה כמופה, אבל עדיין לא ניתן בפועל. זה יכול להיות בעיה. בקיצור, אין מה לעשות, התוכנית שלכם יכולה להתרסק בכל נקודה בקוד שלכם, ואם אתה תנסה לעשות בין כל שתי פעולות בדיקה, אם אתה בסדר, אז... גם הבדיקה יכולה להתרסק. כמובן. עכשיו, שרד ממורי, יש איתו כמה נקודות מאוד חשובות. א', פוינטרים בשרד ממורי באופן עקרוני לא עובדים, אלא אם אתם עושים תרגילים מוזרים, כיוון שבפרוססים שונים אותו פייג' ששרד ממורי יכול להתמחות מכתובות ויגיעות רעיית שונות. ואז הפוינטר שבאחד הוא חוקי, בשני הוא בכלל מצביע לזבל. יש אפשרות בשרד ממורי להקצות אותו בפייג' בכתובת נתונה מראש, זה לא כל כך מקובל לעשות את זה, כי זה... זה אם הקצות הזו תפוסה, למשל. אז צריך להיזהר מזה. שרד ממורי יכול לגרום לתרסמים של אפליקציות בצורה מאוד מוזרה, כיוון שפרוסס אחד חרבש את השרד ממורי, אבל הפרוסס השני נפל, והוא בכלל נפל במקום אחר. כשהוא נפל, אז קודם כל מרוח אליכם בכלל מושג מי שינה אותו, זה יוצא בעיות מאוד מאוד מסובכות. אגב, בעצם את אותה בעיה, בתוכנית של לימוד ישראלית, כי שם בעצם כל הזיכרון הוא שרד ישראלי. אבל פשוט צריך להיות מודעים לדברים האלה, מי שעובד עם שרד ממורי, ראו זהרתם. להעמיד את זה למינימום. נכון שגם כל ה-shared objects, ה-SO files הם גם כן shared בעצם בין הפרוסס. זה גם read-only. זה גם read-only אבל גם shared בין הפרוסס. בדיוק כמו אקסקיוטיבל, כן. הפרט לזה ש-20 פרוססים משתמשים באותו library, עוד ה-library נמצא פעם אחת. בתנאי שמשתמשים באותו עותק עם אותו פס. באותו גרסה, אה, כאילו... לא, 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 אם אתה שים hard linking אז... אוקיי, גם סימבוליק. אוקיי. בואו נדבר קצת על מנהלי זיכרון, כדי להבין איך החיה הזאת נוטה לעבוד. מנהלי זיכרון, בעיקרון זה בדרך כלל איזושהי ספרייה, אגב זה לא חלוט ספרייה, אבל בדרך כלל זה ספרייה, שמקצה ומשרת זיכרון עבור התוכנית שבתוכה היא רצה. כל תוכנית שנכתבת ב-C, משתמש במנהל זיכרון של C, ומנהל זיכרון של C עושה עבור הפעולות של הקצה ושחרור של זיכרון. התוכנית אין לה מושג מה קורה מתחת בקצה מנוע של המלוק, וממש קורה שם זה דברים מאוד מאוד מסובכים. מי שרוצה ללמוד רק על מלוק, אז יש את המלוק שנמצא בלינוקס, הוא נקרא בשם לי מלוק, כי הוא נכתב על ידי דאג לי. תחפשו בגוגל LEA מלוק, אתם תחפשו בגוגל הומפייג' שלו, יש שם הסבר מאוד ארוך על איך הוא הגיע לשם, למה הוא עושה ככה, למה הוא עושה ככה, וכמו דברים כאלה. GDPC הוא המלוק, כמו שאמרתי, מכיל אצלי מלוק, כבר די הרבה זמן.
כל שפת הדמות באה עם סביבת רנטיים שמכילה לפחות מנהל זיכרון אחד. אפילו אם זה שפת הדמות שבה אתם לא מחזיקים זיכרון, כי אז הסביבה עדיין צריכה לעשות זיכרון בשבילכם, מה לעשות? עושים בג'אבה, נו דה אובייקט, מישהו צריך לעשות לו זיכרון. פורטרן, אוקיי, בסדר. נכון, בפורטרן המקורי. אוקיי. פורטרן 76. אוקיי. בגלל שהשפות האלה בדרך כלל נוטות להיות שפות שהן ג'נרל פרפוס, אז גם המנה זיכרון שלהם הוא ג'נרל פרפוס. וזה אומר שהוא עשו לו טיונינג להתאים למקרים הכלליים. מנסים לעשות שם כל מיני אופטימיזציות שיתאים גם לזה וגם לזה, אבל זה אף פעם לא יהיה יותר טוב מאשר מנהל זיכרון שנכתב ביד ונעשה על ידי בן אדם שמבין בניהול זיכרון. שימו לב, מבין בניהול זיכרון. הרבה פעמים קורה שאנשים כותבים memory allocator משלהם, והוא מתפקיד יותר גרוע מאשר memory manager המקורי. אז לפני שאתם כותבים memory allocator, תבדקו טוב טוב מה אתם עושים שם. להתיק עם מישהו אחר. להתיק עם מישהו אחר זה תמיד רעיון טוב. גם אם זה לא מנהל זיכרון. אם הכל שלכם פתוח והכל שלא פתוח, אז חופשי. בדרך כלל כבר עשו memory manager כמעט כל מטרה שצריך. כן, אבל לך תמצא את memory manager שכתוב בשפה שלך ומשתמש בפונקציה שלך ולא תוכל להגיד עוד מילון ספריות אחרות. לא תמיד אתה יכול להשתמש בקוד שנתון במקום אחר בלי להעתיק את החלקים הספציפיים. נורא מזל. בקיצור, השפות האלה לא יכולות להניח שום דבר לגבי התבנית של ההקצאות, שקודם כל יקצו הרבה זיכרון קטן ואחרי זה הרבה זיכרון גדול, או מה הגודל של הצ'אנקים שיקצו וכן הלאה. ולכן קיימות תבניות של הקצאה זיכרון, עבור כל מנג'ר נתון, אתם יכולים למצוא תבניות של הקצאה זיכרון, שיגרמו לו לבזבז המון זיכרון בגלל ניהול לא כושל של הזיכרון שלו בצורה פנימית, לבזבז המון זמן CPU כיוון שהוא יעשה את זה בצורה שתמיד הוא יצטרך לרשת, לרוץ לסוף הרשימה כדי למצוא את הצ'אנק הפנוי הבא, וכל הזמן מהסוג הזה. אוקיי? וכל קורס מבוא למערכות הפעלה, מבוא שמפנה למערכות הפעלה. אין כבר. יש כרגע, יש רק קורס אחד. הנהלים התאורטית הזאת מלמדים באחד מקורסי ההמשך של ניתוח ביצועי מערכות חישוב. וזה... שם מראים ממש יפה איך אתה דופק תמיד את האלגוריתם. אוקיי, אז שכולם... לא, מבקשים את זה מתרגיל בית במערכות הפעלה לעשות את זה. איך אמרת קודם? המפקולת הזה ניתוח ביצועי מערכות חישוב. במקומות אחרים זה... הקורס בפתולוגיה הסטנדרטי של כל פרופורט. כדאי שכל מי שלא... שכל מי שרוצה להתאחד כמו בן אדם שילמד על הדברים האלה, זה מאוד מאוד חשוב. אינו מקורס, שיקורס ספר, משהו. המינימום שיהיה צריך להכיר זה אלגוריתם של פרסט סוויט, בסט סוויט וכן הלאה. אלה מותקנים במה. מה? זה יעשה את הסדרה עכשיו? עוד מעט. אז זהו, חשוב לדעת איך הזיכרון, מקצה זיכרון שלכם עובד, כדי שתעשו את הדברים גישה להם בצורה יעילה ככל האפשר. נעשה עוד 5 דקות הפסקה, כן? קודם כל, הממורי מנג'ר, בגלל שהוא ג'נרי, הוא חייב להחזיר קטעות שהן אליינד. עכשיו, יש לו בעיה. כשהוא מקסים זיכרון, אז מקסים הוא בעצם void pointer או chunk pointer. אין לו מושג מה אתם יכולים לעשות עם אותו זיכרון. אוקיי? האם אתם יכולים לשים בתוכו בייט? אתם יכולים לשים בתוכו long, לשים בתוכו string, לשים בתוכו structure? אז מה שהוא עושה, הוא אומר, אין בעיה. אני מחזיר זיכרון שהוא תמיד אליינד לאבו או לשרון לבתים, תלוי מה האליינד הכי גדול שצריך באותה מכונה. אוקיי? אני לא זוכר אם באינטרנט חייבים משמונה בתים, כי מי שלא זוכר אם לונג לונג צריך להיות אליינד. לונג לונג זה 64 ביטים, זה 8 בתים בעצם. 64 ביטים, סליחה. אז אני לא זוכר אם הוא צריך להיות אליינד ל8 בתים או ל4 בתים, בכל מקרה, זה מה שקובע את האליינד שמה אני לא יחזיר לכם. אוקיי, נדמה לי שזה 8 בתים, זה אומר שהוא תמיד יחזיר לכם כתובות שמתחלקות ב8 בתים. אז אין מה, כשאתה עושה אין מה? לא אין מה, אני מדבר כרגע על מלך. ואין מה? רגע אחרת? אמה בדרך כלל יהיה אליינד לפייג'. יהיה אליינד לפייג'. כן. כלומר, אם אני אגיע אחרי הנקודה שבה נגמר האמה, ולפני שנגמר לי הפייג', אני אקבל עוד, אני אוכל לכתוב לשם בלי שהמערכת תפעל? בלי שהוא יצטרך אליינד? באופן עקרוני, הפרוטקשן של המערכת הפעלה הוא בפר פייג'. לא הייתכם מצב שפייג' חצי מוקצה בחצי לא, אז כנראה שהתשובה היא כן. אבל לא בדקתי. אם את לא מיד נעשה משהו כל פעם שאתה ניגש לדף הזה? לא. לא, אם את פשוט פעם אחת עושה את המיפוי, זהו. מעתיק כאילו את כל הדף לזיכרון. לא מעתיק, עושה את המיפוי.
מסמן ש... כן, פיזית ברגע שניגשת, הוא באמת צריך מתישהו להעתיק. הפעם הראשונה שאתה ניגש הוא פורן. הוא מעתיק, ואז... במקום סוויפ. זהו, מה שקרה במקרה שלי, שהזיכרון שאני קצתי היה בגודל בדיוק של מגבייט, זה אומר שזה בדיוק כפולה של פייג'ים, ולכן שם זה נמרח לי ישר אחרי. צריך לעשות ניסוי ולראות. אם מישהו מוכן לעשות את הניסוי... יכול להיות שזה יכתוב באמת לקובץ ככה, בהמשך, חלוקה. צריך לבדוק את הקטע הזה, לא יודע. לא ניסיתי, עשיתי דבר. גבד, גבד. נכתוב בבלוקים בדיסק. טוב, לא, עכשיו, הדבר הזה, שיכול ליצור בעיה, כמו שהקצאתי זיכרון לבית, אין בעיה, הוא הקצה לי 8 בתים. מה זאת אומרת, הקצה לי בית, הקצאתי זיכרון אחרי זה ללונג, אז הוא לא יצא לי ישר את הבית הבא, אלא הוא ידלג 7 בתים. אבל יש לי כאן אזור זיכרון שהוא מבוזבז לגמרי. אוקיי? וזה גורם להרבה מאוד בזבוז. מסקנה מכאן כלל אצבע מספר 1, אם אתם מקצים המון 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 נתונים שהם לא עליין, אוקיי? שהם בגודל שהוא נניח לא מצליק ב-4, תתחילו לחשוב על לכתוב זיכרון, לנהל זיכרון שלכם לצורך העניין הזה. או לאחד אותם מקבוצה של 4. או לאחד אותם מקבוצה של 4, אבל לא תמיד יכול. אגב, דוגמה למקום שבו הדברים האלה יכולים להשפיע, זה לא קשור לנהל זיכרון בכלל, זה קשור לנושא של הקומפיילר, למשל בסטרקצ'ר. סדר הבתים יכול להשפיע על בזבוז זיכרון שם. אם אתה שם שורט ואחריו שני בתים, זה תופס 4 בתים. לעומת זאת, אם אתה שם בית, שורט ובית, זה יתפוס 6 או 8 בתים. אוקיי? אבל זה לא קשור לניהול זיכרון. זה סתם... אסור לקומפיילר לשנות את הסדר. בסטנדרט של C מוגדר שהסדר שבו נגדרת בסטרקצ'ר, אך קומפיילר חייב לשמור על זה. אסור לשנות את הסדר. מותר להכניס פדינג, אבל אסור... מותר להכניס פדינג, הוא חייב להכניס פדינג, אבל אסור לשנות את הסדר. אז זה דבר שקודם לתכן לחשבון. מה? למה זה היה מחויב אותי שלא לשנות את הסדר? כי אם אני קורא בסטרקצ'ר ופוינטר ועוד קונסטנטה... בדיוק, שיוכל לעשות קאסטינג. צריך גם לפעמים למפות את זה לחומרה. לא, תסתכל, איך מוגדר למשל מנת TCP/IP, איך מוגדר הסדר? אתה פותח ב-IP.A, זה מוצא שפשוט הסדר. אבל אז גם אם הוא יכניס לך פדינגים זה יעשה לך בלעדה. כנראה שזה סטנדרט. לא, אז תוכל לעשות קסטינגים בהם כזה. תוכל לעשות קסטינג מטאט סטרקצ'ר. משתמשים בזה בסורס של הקרנל, יש להם את הליסטים. יש מיליון מקומו שעושים תרגילים בדברים האלה. עזוב. מי שמעוניין יכול ללכת לקרוא את הסטנדרט של ה-NCC, $18 באתר של... של אנסי? לא, אלפי דולר. לא, אגב, אני לא זוכר ל-18, אני קניתי את זה בזמנו בסדר גודל של בין 18 ל-40 דולר. מה, T99 או T99? T99, אתה מבין לי לא מצאת. טוב, בואו נעצור כאן, לפני שניכנס לדברים של הזיכרון שלנו ונעשה הפסקה של 5 עד 6 דקות.